ריטואל. יש לזה אורגנית. שקיבלנו בקבוצה של השאלה שלנו. זהו, שמעתי לקטגי של שיתוף פרופה. ואיפה הספקתי עוד... מה? איפה? אני לא יודעת, אחד הקבוצות או קבוצה ברנרד. נכון. אז יכולה להניח מאיפה אני מתאים לבונה? היי, אפשר רק משם. את אומר לקחת מורבניקה. אינדור, אאוטדור, ילדים, ילדים. זה עמוד רמל חל מים. אתה יכול לסגור את זה ולתת ביסמי. שניים עברנו כבר, אז עושים קומה של חמישה בקבוקים. עכשיו, הבקבוק הזה הכרחי בגלל שאין לי מערכת השקייה מסודרת. יש לי כמה פריטים, עשרה כאלה, אז אני בבוקר משקיע את השקיעים וגם שם פה אופשטיין. עושים לי פרמר ואולי. מטפטף עד הערב, הכל בסדר. עכשיו, הטפטוף האיטי הזה גם מאפשר יחס אוויר מים, אופטימלי. כל הזמן יש אוויר ומים. ודשן שאני נותן אותו עם המשפק שלי, או שדשן דני נוזלי אחר, כמו ליבינגרין וריגל. מצוין, וואלה אתה מצוין, אפילו אני לא יודע לעשות ככה יפה בחיים. יופי, עכשיו... מי עוד לא עבד? בואי נה, אתה ככה עומד עם ידיים, זה משהו, אני לא. אתה בטח כן, נעשה, לקחת מנדיחה. תעשה פה חור בבקשה, תזירות. אתה מניח את זה? לא, כן. כל אחד בקטנה. סכין יפני, מי שרוצה להיות איזה קמיקאצ' זה ככה, קצת להתאמן על החיתוכים. מה, הם מתנדבים? בואי. אה, תראות לי בחורה. נקי סכין, ועכשיו בזהירות, נקי פה את החלום. אתה רוצה כאילו רגוע? כן, בדיוק. עכשיו, בזהירות עכשיו, אני אתם ממש עוד. אני לא נותן יותר מדי סכין יפני, רק תתנו לילדים סכינים האלה. הם חדים מדי, חותכים מהר מדי. היי, שלום, יש לי כאן. שתראה שלך גדלו משלשום. אה? גדלו משלשום. את לא מספיק לא מבססים, לא חשוב. תכף אני אתן לך אותם. אוקיי? יאללה, זה הפסירות. זורח.
כמו בכל מקום בטבע, מים זורם, יש סחף קרקע, בעיות קשות מאוד בעולם עם הנושא הזה. אז כדי שזה לא... יש חסר על זה בפקק, ובפקק אני עושה חור, אבל לא בגודל כזה, כן? אחרת אני הורס את כל העסק, אני עושה את זה חור בשלוש מילימטר. וזה מטפטף מספיק טוב, איפה המפתח שלנו? האם לפתוח את הפקק? מה? האם לפתוח את הפקק קצת? לא, אני לא אומר, תכף נבליג אותו וזה. זה קטנות, אבל אז יותר יקר. טפטפת רגילה, לא של הצפצפה. כן, רגיל. טפטפת נעץ, היא בנויה ככה שיש לה מדרגה. ברגע שעוברת דופן צינור או פקק, אז הוא נסגר מעל המדרגה הזו ויש לחץ מים, אז היא כבר לא יכולה לצאת החוצה, עד 4 אטמוספירה זה עובד יפה. כן, אפשר להסתכל. ומה שאנחנו עושים, אנחנו שמים פה פקק. רגע, רגע, זה הסיפור. עכשיו אנחנו מגיעים לסיום, האפל. העניין הוא שצמחים נמשכים לאן? לא אליי. שמש. לשמש. אז כשזה יהיה שמש, אז הם מאוד מהר מתחילים לצאת מחוץ מזה וגודלים ככה. ולכן קירות ירוקים אתה לא רואה בקבוקים. בכלל. הכל ירוק, כי זה קומות, קומות. מאוד חסכוני. גם כמות המים אתה שם בשביל שתיל אחד, אבל למעשה ממשיכים משקיעים עוד 5 שתילים, זה חיסכון פי 5. והמים שיצא, גם שם בצורה ביולוגית, להחזיר אותו, לנקות אותו, להחזיר אותו לשימוש בעזרת המתקנים שתקפו.